Hello, I'm Vegetable Man and I know you are a nagger. Firewolf told me that if you put code FR in the shop, you won't be a nagger and you'll have easy wins in Fortnite. So put code FR in the shop or I'll eat your vegetables. Subscribe! אז אני לא יודע אם ראיתם, אבל בזמן האחרון... רגע, חבר'ה, לפני שהסרטון מתחיל, אני חייב להודיע לכם על הגרלה מטורפת בזכות התמיכה המטורפת שהראיתם בסרטון האחרון. כולכם נרשמתם לערוץ ועשיתם לייקים, ואני ממש מעריך את זה, ואני רוצה להביא לכם קצת בחזרה, וגם כי זכיתי עכשיו בטורניר, אני יכול קצת לפנק אתכם יותר. במקום ראשון, אשכרה זוכה ב-20 שניות בתחילת הסרטון, הוא יכול לשים מה שהוא רוצה, גם אם זה פרסום של עצמו, וגם אם זה פרסום של הקוד FR. שתי אותיות, קוד חדש בחנות, פשוט שתי אותיות, FR, ושמתי את הקוד שלי בחנות, זה ממש פשוט. ו-10,000 V-Bucks, אז גם 20 שניות וגם 10,000 V-Bucks, מקום שני זה 2,000 V-Bucks, ומקום ראשון זה 1,000 V-Bucks. אז כל מה שצריכים לעשות כדי להיכנס להגרלה הזאת, זה בעצם לעקוב אחרי באינסטגרם, להירשם לערוץ, פשוט לגלגל למטה, ללחוץ על הכפתור אדום ונרשמתם לערוץ, וכמובן לשים את הקוד שלי FR, פשוט שתי אותיות. אתם נכנסים בחנות, כותבים, תעשו אותיות, F, R, בום, שם שתי קוד בחנות, זה אחד הפשוטים, נכנסתם להגרלה. אז אם אתם לא יודעים, הייתה את אליפות העולם לא מזמן, ואני השתתפתי בה הפעם. פרסמתי באינסטגרם, firewolf.yt, שאשכרה עליתי לגמר, וזה הלך לי ממש טוב, אני גם אראה לכם עכשיו, משחק מחצי גמר שהלך לי ממש טוב. אבל בגמר לעומת זאת המצב הרבה יותר קשה, שחקנים הרבה יותר טובים, ובגלל זה אני רציתי להראות לך את המשחקים האלה. אמנם לא הלך לי כזה טוב, אבל היה כמה משחקים שאני מאוד רוצה שתראו, כי אני באמת הפצצתי שם, ואני חושב שמגיע לי הזמן צפייה שלכם. אז בסרטון הזה אתם תראו את המשחקים שלי ואיך הרווחתי בעצם $300 מהטורניר, למרות שלא הלך לי כזה טוב בגמר. וחבר'ה, לפני שהסרטון מתחיל אני חייב לבקש מכם, בבקשה אל תכתבו לי בתגובות שפריץ יותר טוב או דנדן יותר טוב, זה באמת לא מעניין אותי, כולם שחקנים טובים, אני משחק את זה לכיף לגמרי. תפרגנו בלייק, תירשמו לערוץ עכשיו, זה ממש עוזר לי. וכמובן שימו את הקוד שלי FR, קוד פשוט FR. זהו, חבר'ה, תהנו מהסרטון. תביאו לי לוט נורמלי וכן, אני יכול. אל תרגע, אני אנצח. ריף טו גו, לטס גו! טוב, זון הבא לא עליי, אני אופי פה. אני יכול להרגע, שחצוף את האבנים, נעשה ריטייק. אופה, כן, נביא מישהו 30. יופי, לסטום סרג' נאק. יכול לזרוק עליו סטינקים, יש לי גם ריף, זה חזק. יואו, אוקיי, המצב טוב. מקווה שהסטום סרג' לא יהיה יותר מ-30. או, סיים לו TNT. ענק. וואו, זון צמוד אליי, איזה באסה. יש לי פה מקום, מיכל? יש לי מקום, אני חייב ללכת עכשיו. אוקיי. כדור, אתה מוכן? כדור מוכן. הגעתי לזון, let's go. ריסט לילד פה. הלכתי כבר עכשיו. אני בזון, let's go. כדור 150 HP פלוס ריפט פלוס לאנשפד. רואה כמה בונים לידי, אלוהים ישמור. ראיתי פה עוד אחד. זון הבא יצא. let's go. ארבע בילואו, שיט! לא, עכשיו אחד בילואו! פגעתי מישהו עם הסטינק. לא. אוקיי. תן לי להגיע לזון, אני עושה בייס, יורד כולם. וואן בילואו עכשיו. זרקתי על עוד אחד מישהו. יש, אני אבב. חה, איזה חזק הסטינקים פה. מי עוד שהיה בזון? שהיה בזון ו... כן, אני בזון. פוגע 78, let's go! כן, אני מכוסה עם הסטור סרג' טופ 30. מישהו שם ריפט. חייב לפתוח פה. לא, אין. זה ריפט. הייתי תקוע עם הכדור. אוקיי, בסדר. נראה לי עולה היי גראונד, בואו נראה. מי הכי גבוה מכולם? מי למעלה? בחוץ שכזה יש לו רצפה מעליו, או מישהו נחת עליו. קיבלתי לי פליסמנט. הפילו אותו. טופ 15. לאנשפד. יש לי את הגובה. נשאר למעלה.
מישהו פה? חגו 40, 80. הרגתי מישהו? מישהו מעליי איכשהו, אוקיי. נפלתי קצת, לא נורא. אולי כן נורא. נעלה הרגש. עוד אחד מת? One by one, הוא צריך לבוא אליי. פגור 80. פתח, טמבל. פתח. עוד אחד מת? טופ 2, let's go! אין סוף מטירס? עושה לרדת דפוק אחד? שלוש פייר קמפים. הוא ירד, הוא ירד, אני שומע אותו. אני שתי פייר קמפים עליי? רק צריך לחכות. הוא לקח את הקומה? יש! לטס גו! ניצחון ארבע צ'ילים. לטס גו! 14. לטס גו! אני מטורף! חלש בטירוף, נו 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 נו. אוי נו, קום הקלינאפ. הופה, שלוש הריגות על התחלה, מטורף. הוא בתור הקופסה הזאת. ענק. וואו, הריגות על ההתחלה, what the fuck. אוקיי, אנחנו בזה, אנחנו יכולים לעשות קצת דמג'. או שיט. איך הכדור, היה תותח. או שיט. בחוץ שיק עצבני. אוקיי, אם הוא פורץ אני אף מפה. ביי ביי גבר. כשלא עשו לי את הכדור, אוקיי הוא לא הורס לי. סבבה, ניצלנו. או שיט. זה מניאקים, אין לי כדור, אני לא יודע איך להגיע לזון כאילו. וואו. טוב חבר'ה, אנחנו צריכים לרוץ, אין ברירה. הבחור שקלח גם ככה מהבייס הזה, הרסו לו אותו. אין ברירה פשוט לרוץ לזון, אני לא אומר לי שמישהו עכשיו בשאדו או בריפט. או מישהו באוויר? אני לא יכול לפגוע בו קצת בשביל הסטופס. מה? הוא היה one shot! What the fuck? אני חייב את המטירלס שלו. What the fuck? אוי לא, מישהו נוחת על זה, מישהו נוחת על זה, שיט! אוקיי, הגענו. אני ממש מקווה שיש לו מטאל, כי בזבזתי הרבה. אומייגאד, עוד 300 אקסטרה. אוקיי חבר'ה, אנחנו צריכים להגיע לזון ואני לא רוצה להשתמש עכשיו בשטלוס. אני אומר להשתמש בריט וניקח הילינג במקום זה. שיוכל לעשות היל במקרה שיפגעו בנו. אז אני אשתמש בריט ואני אקח את המיניז אני חושב. ויש פה גם סקאט, תראו זה לוט, פשוט מבחר. בואו נעשה את זה על המיניז. נייס. אוקיי, קיבלנו קצת דמג' לא כזה נורא. יש לנו מלחמה רצינית. מה? שיט, זה לא הכלי שלי. לטס גו קיל. וואן שוט. באסה, לא מאמין. אין ברירה, אבל חייבים להכיל לזון. אומייגאד, יש! תודה רבה חבר'ה. שמו לי ריפט, וואט דה פאק. תראה עכשיו איפה אני נוחת? האם אני נוחת הייגאון? לא, אין לי מספיק מטירס לזה. נחרבה פשוט. אוקיי, נחרבת על הבית הזה, נייס. ואין לי הרבה מטירס, אני עומד לי פה בגלל המטירס. חייב לשים שדו. שיט, העץ הזה, וואט דה פאק. מה זה העץ הזה? אני חייב קילים דחוף, אני מת, יש לי רק 70 טירלס, אני מת. איפה אתם? אומייגאד, איזה קיל, 7 קילים. בום, בום, בום. או, מעליי גם, שיט, מה אני אעשה? או. בום, 8 קילים. חייב את המטירלס שלו, מה היה לו? אומייגאד, לא, לא מטירלס, באסה. כן, איזה בזון. שיט! מי נזמן? כאילו מעליי, יש עוד אחד אבל אנחנו שלושה אנשים פה. חוצף את העץ, אני גם חייב חלק מהעץ הזה גיבור. שיט, מישהו ממש עליי. אני גמור, זהו, זה ג'י, אין לי מטירלס. לא, אני מת. או, אולי, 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 אולי. איי, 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 לא נורא, ג'י ג'י חבר'ה, ג'י ג'י. מלא קילים.
טוב חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, תירשמו לערוץ, זה ממש ממש עוזר לי, ואל תשכחו שיש את ההגרלה, כל מה שצריכים לעשות זה לעקוב אחרי באינסטגרם, להירשם לערוץ ולשים את הקוד שלי, FR, קוד ממש ממש פשוט. אז חבר'ה, שימו את הקוד שלי ותכתבו בתגובות נגר 2, אם הגעתם עד עכשיו, כי פעם שעברה כתבנו נגר, אז עכשיו זה יהיה נגר 2, השטג נגר 2, אם הגעתם עד לפה, ואני אעשה לכם לב כמובן, אבל שימו את הקוד שלי גם FR. תודה רבה שצפיתם, נראה אתכם בפרק הבא, ויאללה ביי.